שלום לכולם, אני לי מישל. היום רציתי לדבר על הנושא הזה של שליטה תודעתית. זה נושא שעלה הרבה בזמן האחרון, ויש כל כך הרבה דוגמאות שאפשר לתת. מה שקורה זה שמחקרים שנעשו גילו שברגע שאתה מכניס אדם לטראומה וגורם לו לסוג של פחד, מאוד קל במצב הזה פשוט לתכנת אותו ולהכניס לו רעיונות. הדוגמה האחרונה שראיתי בימים האחרונים לזה ושגרמה לי לצאת לדבר על הנושא הזה, זה שכל פעם שעולים נושאים שהמדיה מרגישה לא נוח לדבר עליהם, אז זה נופל תחת קטגוריה של conspiracy theory, של קונספירציה. אני אקח את הדוגמה את כל העניין הזה עם ה-5G. עכשיו היה הרבה רעש סביב ה-5G. מעבר לזה שמפליא אותי שתנועה שלמה של אנשים קמה והתחילה לדבר על הנושא הזה, כן, היה גם קבוצה של 70,000 איש שמחקו להם את הקבוצה. שדיברה על 5G ומחקו להם את הקבוצה ברשת. זה כאילו אנחנו נמצאים במין מקום כזה שבעצם הסכנה הכי גדולה היא על החופש ביטוי שלנו. מה שאותי מדהים, כאילו איך נושא מסוים העסיק אוכלוסיות שלמות וזה לא עלה לכותרות, עד שכבר כנראה לא הייתה ברירה להעלות את זה לכותרות. אני אישית ראיתי שתי כתבות שנוגעות בנושא הזה, שעלו על ה-5G, ובשתי המקרים זה הסתיים באותו אופן. בפעם הראשונה פשוט צחקו על האנשים האלה, ובפעם השנייה, בכתבה השנייה, עלה קוסם, סלחו לי שאני מדברת בקודים, אני גם יכולה לתת את השמות של הערוצים וזה, אבל אין טעם, אני רוצה יותר לדבר מהותית על דברים. לא באתי להאשים אף אחד באופן אישי, פשוט רוצה לחלוק את החוויה של מה שאני חווה. בפעם השנייה עלה קוסם, הידוע בכינויו, ופשוט תכנת אוכלוסייה שלמה. תכנת אותה שברגע שידברו איתה על נושאים שהם מחוץ, שידברו עם אדם עם נושאים שהם מחוץ לתודעה שלו, עם דברים שאולי אפילו מאיימים על התודעה שלו, אז הוא יגיד לזה כמו בידור, הוא פשוט יצחק, זה יצחיק אותו. בשתי הכתבות, במקום לתרוח בעצם ולתת הסבר ולתת מה שבעצם אנשים שיש להם כוח אמורים לעשות, הם אמורים לתת הסבר ולהסביר את עצמם, אבל במקום זה הם מתייחסים לזה בביטול ובבידור, כאילו זה מצחיק, כאילו זה בידור. בכלל יש כאילו מין תחושה כזאת, כאילו בכלל מאז שכל המצב הזה התחיל, שבעצם כאילו כל פעם שעולים דברים רציניים, זה כאילו, כאילו גם המילה הזאת, conspiracy theory או קונספירציה, זה כאילו הפך להיות משהו שהוא כאילו, אין לו שום מקום בחברה שלנו. כל המצב הזה בעצם כאילו, הווירוס הזה בעצם הורג את הדמוקרטיה, כי אני לא רואה פה שום אחווה וניסיון באמת כנה, כאילו לבוא מול האזרחים ולתת להם את מה שהם צריכים באמת. אם זה ברמה פיזית, לדאוג להם כמו שהבטיחו, ואם זה ברמה נפשית, רק בעלה. והפחד הזה זה בדיוק איזה מקום הזה שמאוד קל לתכנת אנשים. עכשיו, אין לי שפיטה לזה. אני לא מאשימה אנשים שרוב החיים שלהם חיים בתפיסה מסוימת, שפתאום בא משהו ממש גדול ומאיים להם על המציאות. זה מאוד טבעי שאנחנו לא נקבל את זה בשמחה. גם אני שנפגשתי מחומרים מאוד מטרידים, אני פשוט, אצלי זה קרה לפני הרבה שנים, זה לא קרה היום. 5G, אני יודעת על זה לפחות מ-2015. ואני זוכרת את התגובה שלי של, כאילו, מה אני אמורה לעשות עם המידע הזה? ובכלל לגלות שהעולם בנוי במבנה כוח שהם מאוד בעייתיים, והם מאוד מאוד כאילו אגואיסטים גם, הם כאילו משרתים קבוצה מאוד מסוימת של אנשים, אבל בטח לא אותנו.
אני מבינה את אותם אנשים שקשה להם להתעורר ושקשה להם, יותר קל להם, שאיזה סמכות אומרת להם בביטול הדעת ש... אל תחקרו כלום, אל תשאלו, זה הכל שטויות. It's fun, it's funny, כאילו. תשימו לב עכשיו, גם מי שלא מתחבר למה שאני אומרת, שכל פעם שעכשיו ידברו איתו על דברים שהם מעבר לתודעה שלו, הוא פשוט, הוא יצחק על זה, כי זה מה שהקוסם עשה, תכנת אותנו לצחוק על זה. הלוואי שהדברים היו כאלה פשוטים. אין לי בעיה, גם אני הייתי רוצה ללכת במציאות הרבה יותר פשוטה. למה אני רוצה לדבר היום על כל העניין הזה של mind control? כי תראו כאילו איך מצד אחד המדיה וסרטים וסדרות בנטפליקס מראים לנו כל יום על בסיס קבוע איך כאילו כל המבנה החברתי הוא בעצם conspiracy theory, הכל זה קשירת קשר. כל דבר שנעשה בעולם הזה, ראה ערך בית הקלפים, ראה ערך משחקי הכס, כל הסדרות האלה שאנחנו כל כך אוהבים והן כל כך פופולריות. אבל כשזה מגיע כאילו לחשוב שיש לזה אימפקט במציאות, זה כזה, או לא, זה דמיון, זה בידור. אנחנו כל כך מתוכנתים לחשוב על דברים מסוימים כמדע בדיוני, שזה כאילו קשה לנו לשים על זה את היד. לא משנה, כאילו, אני באמת מבינה את זה שלחקור דברים ולגלות אמיתות זה לא לכל אחד. באמת זה דורש המון אנרגיה, זה דורש הרבה אומץ, זה דורש הרבה כוח, זה דורש הרבה אמונה גם. כי זה לא מספיק להתעסק בזה שעושים לנו רע ולגלות שפתאום המערכת היא כאילו באמת לא לטובתנו. יש משהו שהוא הכי חשוב בכל הסיפור הזה, וזה אנחנו. יש משהו שלקחו מאיתנו במובן הזה של, שאני חושבת שראוי שנזכיר שכמה כוח יש לנו. עכשיו שיצאו עם כל העניין הזה ששוטר יכול לבוא לבית שלך ולהיכנס בלי צו, אתם ראיתם? כולם השתוללו וזה עבד. אני חושבת שהמטרה של הסרטון הזה, המסר זה להגיד, אל תפחדו מדברים שמשנים את המציאות. כי זה פשוט דרך להגיע עוד יותר לעוצמה שלנו ולכוח שלנו. מי שזה מושך אותו, שילך ויחקור, כי כל אדם צריך לחקור. אל לנו לקבל שום דבר כמובן מאליו, טוב, רע, זה לא משנה, כל דבר. איך אני אגיד? רק האשליה יכולה למות. אין לבן אדם לפחד אם מישהו בא ואומר לו משהו לגמרי מנוגד לתפיסה שלו. אוקיי, okay, I can check it out, אתה יכול לבדוק את זה או לא, וזה בסדר גם אם לא. כל הרעיון זה ש... לא להרגיש מאוים אם מישהו חושב אחר ממך, אחרת ממך, ולבטל פה אנשים שלמים ולקרוא להם conspiracy theorists, אז אם זה ככה, אז אני גאה. אני רוצה להכריז שאני גאה. גם אם אני מסכנת את עצמי במאסר, כי apparently מסתבר שלחשוב חופשי ולבטא את עצמך, זה ממש מתחיל להיות סכנה. מעבר לזה שאנחנו ברשתות חברתיות שמצנזרות אותנו, כי זה לא מתאים לאג'נדות שלהם, לכו תבדקו את זה בעצמכם, הידע קיים. אני לא באתי לחלוק איתכם את הידע. מי שמעניין ונמשך לנושאים מסוימים, שילך ויחקור בעצמו. אבל לא משנה מה, לא משנה כמה נורא יהיה מה שתגלו, תזכרו שהכוח הוא שלנו. זה שהמנהיגים שלנו מפרפרים והם מתייחסים אלינו כאילו אנחנו טיפשים, וכאילו, באמת, אני כאילו, אומרים שהרע הוא חוצפן. באמת, אני כאילו מרגישה נעלבת בעיקר ברמת האינטליגנציה. אני לא מאמינה שזה השיח שנותנים לי. אני לא מאמינה, כאילו, כל פעם שאני מסתכלת למדיה, ואני כאילו, באמת אתם חושבים שאנחנו כאלה סתומים, כאילו? באמת, באמת. כאילו, באמת, כאילו, קוסם גדול, אתה יכול לעלות ולצחוק, כאילו, ולבטל? חתך שלם באוכלוסייה, כי אתה החלטת שזה מצחיק ומישהו ימציא את זה, כי זה ממש לא מתאים למי שאתה ומה שעשית לנו. ואני נחשבת לפושעת, כי אני מבטא את עצמי במדינה דמוקרטית. אז אני מאוד רוצה להגיד לאותם אנשים שלקחו את עצמם גם מתפקיד המלשינון הלאומי, ושהם מרגישים ומייצים על כל מיני רעיונות כאלה, כמו לתת כנסות, ואל תשכחו שמדובר בנו ובזכויות שלנו.
אל תשכחו שלאורך כל ההיסטוריה שלנו, אלה שהחזיקו בכוח, החזיקו בהכל, בכל הכסף, בכל המשאבים, אני לא המצאתי את זה. אז לא להתפלא שזה בא מתפיסה מפיוזית. לא להתפלא כאילו שדברים הם לא זה. אתם רואים סדרות אקשן ואתם סופר נהנים. אבל לחבר את זה למציאות לא? ובטח שבחרנו את הקוסם, כי בחברה המפיוזית אנחנו תמיד נלך ונבחר את מי שנראה לנו הכי חזק. זה היצר שלנו, זה הטבע שלנו. והכל טוב ויפה. רק מה? ברגע שזה מגיע למצב שאני בסכנה על החופש שלי, זאת אומרת שאם אני כרגע באה ויושבת ומדברת אתכם, ויכול להיות שדעתי מתנגשת בשלטון, יש לזה שמות. יש לזה תקדימים גם. בוא לא נהיה תמימים. לא יכול להיות שאנחנו נהיה האויבים אחד של השני בלעד דעות שונות. אני מבינה את האנשים שנצמדים למציאות שלהם ולא רוצים לשנות. אני מכבדת את זה. אני יודעת מה אני עברתי. גם אני גיליתי את האמת הזו במקרה. גיליתי אותה לפני הרבה שנים. והייתי הרבה מאוד שנים בודדה בתוך הידע הזה. עכשיו כולם מתעוררים ויש לנו את המידע ויש לנו את הגישה. אף אחד פה לא ממציא שום דבר. אף אחד לא נהנה לגלות שעובדים עליו. אף מי שמתעסק בכל הנושאים הבעייתיים האלה של ה-5G וזה, אף אחד לא נהנה לבוא ולתת את הדם שלו ואת הכוח שלו ולהגיד לאנשים, היי חבר'ה, עובדים עליכם. אף אחד לא עושה את זה בשביל הכיף שלו. כולנו אזרחים שבמקרה we stumble into the truth. אז אם אני האויב שלכם, בבי אתם תשקיעו את האנרגיה, אז בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מייצרים מצב שהממשל פשוט קורע אותנו מבפנים, וזה לא יכול להיות. אנחנו במצב של שינוי, תאהבו את זה או לא תאהבו את זה, זה מה שקורה. ויש לנו שתי בחירות כאלה, או פחד, ואז כל האג'נדות המטורפות האלה בעולם הזה של שווה ערך משחקי רעב, או שאנחנו באומץ, הולכים ושכל אחד יעשה שיעורי בית בשבילו, אף אחד לא ימציא את האינפורמציות האלה. כל מה שאנשים מדברים זה מבוסס, הם לא ימציאו את זה, הם לא קמו בבוקר ואמרו בוא נצא נגד האנושות כי בא לנו, כי אין לנו מה לעשות בחיים. לא בא לנו, פתאום בא לנו להפוך את כל הסדר החברתי כי אין לי מה לעשות בחיים. לכולנו יש מה לעשות בחיים, תזכרו, כולנו שורדים בשביל לחיות, אבל זה לא חייב להיות ככה. זה רק ממשל שלא מכבד. ראיתם מה קרה לפני כמה ימים בארצות הברית? ראינו רצח בדם קר מול העיניים, ובאותו זמן שמשדרים לנו את זה, מספרים לנו סיפור אחר? כאילו עוד יש לזה הצדקה? זה המיינד קונטרול. זה הסכנה. זה שהדברים ניתנים לנו מול העיניים, אבל אנחנו לא, לא. למה? כי השדרן אמר משהו אחר. לפני כמה ימים עולה לשידור מישהו שאני לא אזכיר את שמו, בארצות הברית, שדרן ישראלי, ואומר שהוא נחנק, כי ברגע שהוא בשידור, הוא כאילו עכשיו נראה לו ששמו פה גז חרדל או משהו כזה, אבל הוא נחנק. באותו רגע עוברים לידו אנשים, הרבה אנשים, אף אחד לא נחנק. עוברים אנשים רגוע כזה, אפילו עבר מישהו עשה לו כאלה, אפילו מי שהיא עברה בה דחפה לו שלטים, היא לא נחנקה, אבל משום מה הוא פשוט... מה שאני רוצה להגיד לכם בתור אומנית, שהעולם זה שואו ביזנס. זה מאוד קל לקחת מצלמה וליצור איזה מציאות שרוצים. Life is show business. כמה אירועים קרו פה on a big scale על הבמה המרכזית שזה by design. אם נראה לכם שכל המצב הזה הוא מצאנו את עצמנו ואין לו תקדים, אתם לכו תעשו שיעורי בית. ראה ערך גיל גייטס. לכו תראו אותו מדבר על מה יהיה ושאמור, אני לא אכנס לזה. מי שזה חשוב לו שיעשה שיעורי בית, כדי שהבדיחה לא תהיה עליכם. עלינו. השכיחות הזאת של הממשל, של האנשים האלה לעלות ולצחוק עלינו, הם צוחקים עלינו, הם מתייחסים עלינו כמו הכבשים של קדישמן. למה אתם חושבים שזה כזה? זה אנחנו הכבשים של קדישמן, מאמי. צריך להתעורר. צריך להתעורר, כי הבדיחה לא יכולה להיות על חשבוננו.
ויש לנו המון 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 כוח. אל תזלזלו בכוח שיש בנו. בגלל זה אולי, לכאורה, יש אנשים שרוצים לסתום לנו את הפה. תחשבו על זה. תחשבו על זה. כל דבר במדיה, בסרטים שלנו, בקולנוע שלנו, מראה לנו על זה. אתם יודעים למה? כי הם צריכים להראות לנו מה הם עושים. ככה הקסם עובד. הם מראים לנו מציאות, אנחנו נותנים אישור למציאות הזאת, נותנים את הכוח היצירתי, ואז נוצרת מציאות. מחשבה, דיבור ומעשה יוצרים מציאות. אם אתה ואנחנו לא לוקחים את הריבונות על הכוח שלנו, תשמחו שמישהו אחר יבוא ויעשה את זה. וזה מה שקורה לאורך כל ההיסטוריה. וזה היה דיבור קצר על מיינד קונטרול. איך אפשר לגנוב לנו את התודעה ולקחת את הכוח היצירתי שלנו שבורא חיים, ופשוט לנווט אותה לכיוון של שליטה. וזה המקום שאנחנו נמצאים. אף אחד מאיתנו לא אמור לקבל מרות כי אמרו לנו. אנחנו כבר בעידן מספיק אינטליגנטי שכל אחד יעשה שיעורי בית לעצמו. ואם אני מסכנת את עצמי בזה שאני מדברת איתכם, סימן שאנחנו נמצאים במקום מאוד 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 בעייתי. אז אני מציעה לנו באומץ לקחת את הכוח שלנו ובפני עצמנו להצעיר מה אנחנו רוצים שיהיה, כי כך יהיה. להיות חיובים, להתאחד, גם אם לא מתאים לנו, לא לבטל דברים כי הם מאיימים עלינו. זה הכי קל, וככה זה פשוט כאילו הכי קל להשתמש בנו. אם משהו מפריע לך, לך תבדוק אותו בעצמך, לא כי מישהו אמר לך. לא כי אני אמרתי, ולא כי קוסמים למיניהם אמרו לך. ושיהיה לנו בהצלחה. ואני רק רוצה להגיד תודה לאותם אנשים אמיצים שמקריבים הרבה בשביל לבוא ולהילחם על האמת הזאת. אז גם אם אתם לא מתחברים, אין מה לזלזל, הם עושים את זה בשביל כולנו. זה שאנחנו עוד לא במקום לראות, או כן במקום לכבד, קודם כל לכבד. כי מה שהכי חשוב לנו כרגע זה לא לאבד את, זה לא לאבד את היכולת לחופש שלנו להתבטא. מה זה משנה אם אני אומרת משהו שלא מתאים לך? אז אל תקשיב לי. You don't like it, you leave it alone. אבל אתה לא יוצא נגד האח שלך, כי עשינו את זה לאורך כל ההיסטוריה, וזה רק שירת את האנשים האלה. Divide and concord. להפריד ולשלוט. וזה צריך להיגמר. שיהיה לנו בהצלחה. אל תשכחו את הכוח שלנו. תשימו כוונה נכונה, ואנחנו נצליח בזה. צוחק מי שצוחק אחרון. צ'או.